היי, הסרטון הבא הוא על פונקציות רבות משתנים. אנחנו נראה תרגיל שנצטרך למצוא בו קיצון מוחלט. אנחנו גם נשתמש תוך כדי התרגיל בשיטת כופלי לגרנג'. אז בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא t(fxy), הפונקציה ששווה ל-x בריבוע ועוד 2y בריבוע, כפול e בחזקת מינוס של x בריבוע ועוד y בריבוע, בתחום d שהוא קבוצת הנקודות xy, כך ש-x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה מ-1, ואני צריך למצוא, כמו שאמרתי לכם, את המינימום והמקסימום המוחלטים בתחום. ככה בוא נצייר פה את התחום שלנו, נזהר אותו, אז זה כמובן העיגול סביב הראשית כולל השפה, אם השווה זה כולל השפה. העיגול סביב הראשית כולל השפה. אוקיי, כמובן שהתחום הזה, עכשיו אחרי שזיהינו אותו, הוא תחום סגור וחסום. כמובן שהפונקציה שלי היא רציפה על התחום D, כי זה מכפלה והרכבה של אלמנטריות, הפונקציות האלמנטריות זה פולינום ואקספוננט, אז היא רציפה כמכפלה והרכבה של אלמנטריות, האמת בכל המישור, בטח על התחום D, ולכן ברגע שיש לי תחום סגור וחסום ועליו פונקציה רציפה, אז יש לי ממשפט ויישטרס מקסימום ומינימום מוחלטים ב-D, אז קודם כל יש לי כאלה, עכשיו אני צריך למצוא אותם, וברגע שאני יודע שיש, יש לי תהליך מאוד מאוד סדור, ואני מתחיל אותו בלמצוא נקודות קריטיות בפנים של התחום. נקודות שחשודות כקיצון מקומי, בפנים. לא על השפה, לא בחוץ, בפנים. חלק הפנימי פה. איך אני מוצא נקודות קריטיות בפנים של D? אז כדי למצוא נקודות קיצון מקומי בפנים של D, אני גוזר לפי X ומשווה ל-0, וגוזר לפי Y ומשווה ל-0. קבוצת הנקודות שקיימת בפנים, שגם הנגזרת לפי x שווה 0 וגם הנגזרת לפי y שווה ל-0, הן נקודות שחשודות כקיצון מקומי בפנים. חשודות כקיצון מקומי בפנים של d. אז בואו נחפש את הנקודות האלה. נתחיל עם הנגזרת לפי x, יש לי פה נגזרת מכפלה, אז אני צריך לגזור את החלק הזה, שזה 2x להכפיל באקספוננט, ואז לחבר אליו את הנגזרת של האקספוננט, שזה האקספוננט כפול נגזרת פנימית שהיא מינוס 2x, אני גוזר לפי x, אז נגזרת פנימית מינוס 2x, וכפול הסוגריים שיש פה. u תג v, ועוד v תגיעו, המינוס הוא בגלל שבנגזרת הפנימית זה מינוס 2x. אוקיי, את זה אני צריך להשוות ל-0, ובצורה דומה אני עושה את הנגזרת לפי y, שאני גוזר לפי y שוב, ה-x הוא קבוע, שוב נגזרת מכפלה, ובאותה צורה אני משווה את הנגזרת לפי y ל-0. קבוצת הנקודות שמקיימת בפנים, כן? שגם הנגזרת לפי x שווה 0 וגם הנגזרת לפי y שווה 0, היא נקודה קריטית, היא נקודה שחשודה כקיצון מקומי. בואו נמצא את הנקודות האלה. בשביל לפתור את המערכת בטח יש הרבה דרכים, אני אלך בדרך הבאה. אני שם לב שיש פה גורמים שותפים במשוואה הראשונה והשנייה, בואו נוציא אותם. בראשונה זה 2x כפול e בחזקת מינוס x בריבוע ועוד y בריבוע. נוציא את הגורם המשותף הזה, בחלק הראשון זה יהיה כפול 1, בחלק השני זה יהיה כפול מינוס של x בריבוע ועוד 2y בריבוע, שזה מינוס x בריבוע מינוס 2y בריבוע. את זה אני משווה ל-0, וגם כאן גורם משותף 2y כפול e בחזקת מינוס x בריבוע ועוד y בריבוע. בחלק הראשון זה כפול 2, בחלק השני זה כפול מינוס של x בריבוע ועוד 2y בריבוע, שזה מינוס x בריבוע מינוס 2y בריבוע. אוקיי, נשווינו ל-0. אצלנו גורמים שותפים במשוואה הראשונה והשנייה. עכשיו אני טוען שהמצב שלי הוא יותר פשוט, כי אקספוננט לא יכול להיות שווה 0, אז בואו נחלק בו, 2 לא יכול להיות שווה 0, אז בואו נחלק בו, גם במשוואה הראשונה, גם במשוואה השנייה. מצוין, זה כבר משהו יותר פשוט ממה שהיה לי, בואו נסמן כל חלק פה בצבע אחר, כדי שנפריד למקרים בפתרון של המשוואות האלה. אני מחפש x ו-y שמקיימת שתי המשוואות האלה. נניח שהחלק התחלת שווה 0, ולכן המשוואה הראשונה בגללו שווה 0. אז שימו לב שקודם כל החלק החום לא יכול להיות שווה 0, כי אם x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 1, אז הוא לא שווה 2. ואז כדי שהמשוואה השנייה תהיה שווה 0, במקרה שהתחלת שווה 0, אני חייב שה-y שווה 0. מעולה, אבל אם y שווה 0, אז x שווה פלוס מינוס 1, ולכן נקודה כזאת היא עם הצורה פלוס מינוס 1, 0. השאלה היא, בסדר, זה יפתור פה את המשוואות, השאלה אם זה בפנים של התחום. זה התחום שלי, כאן זה פלוס מינוס 1, 0. לא, זה לא בפנים, זה על השפה. אז למקרה שהתחלת שווה 0, הנקודות שיצאו לי יורדות מהפרק. בוא נניח שהחלק החום שווה 0, ולכן המשוואה השנייה מתאפסת ויוצרת פסוק אמת. אם החלק החום שווה 0, כדי שהמשוואה הראשונה תהיה שווה 0, אם אני רוצה שהחלק התחלת תהיה שווה 0, זה לא קורה, כי אם החלק החום שווה 0, החלק התחלת לא שווה 0. אם x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 2,
x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 2, הוא לא יהיה שווה 1. אז אם החלק, החום שווה 0, כדי שהמשוואה הראשונה תהיה שווה 0, אני חייב שה-x יהיה שווה 0. אבל אם x שווה 0, אני מציב אותו פה, y צריך להיות שווה פלוס מינוס 1, לכן נקודה כזאת עם הצורה 0 פסיק פלוס מינוס 1, שוב, זה פותר את השתי משוואות, השאלה היא, האם זה נמצא בפנים? לא, 0 פסיק פלוס מינוס 1 זה פה, זה על השפה, זה לא בפנים, אז גם המקרה הזה יורד, לפחות לגבי הנקודות בפנים. אז מה נשאר לי, אם החלק התחלת והחלק החום נותנים לנקודות כאלה, אז בוא נניח שהם שונות מ-0, מה ייתן לי נקודה שכן, תקיים פסוק אמת, ואז אולי תהיה נקודה קריטית כנדרש? יש לי רק עוד מקרה אחד, ששתי המשוואות יכולות להיות שוות 0, שגם x וגם y יהיו שווים 0. ואז באמת יש פה פסוק אמת, השאלה אם זה נקודה בפנים של התחום, יש פה פסוקים אמת, זה מקיים את הפותר את המערכת משוואות הזאת, האם זה נמצא בפנים? כמובן שכן, זה נמצא בפנים של העיגול הזה, של המעגל הזה אם תרצו. ולכן, זאת נקודה טובה, היא נקודה קריטית בפנים של התחום, מצוין. מצאתי נקודות קריטיות בפנים של התחום, רק נקודה אחת, 0-0. עוד נקודות שקיקיון יכולות להיות קיצון מוחלט, זה נקודות שנקודות חוד, זה נקודות חיבור של שפות, אבל לי יש רק שפה אחת, אז אין כאלה, או נקודות על השפה, שיהיו נקודות קיצון מוחלט, על השפה עצמה. על השפה עצמה יש לי שתי דרכים למצוא את הנקודות שיכולות להיות קיצון מוחלט, או להשתמש בשיטת ההצבה, שאני אוהב להשתמש בה, אלא אם כן יש לי תחומים מעגליים, שזה מעגל, חלק ממעגל או אליפסה, ובתחומים מעגליים אני מעדיף את שיטת כופלי לגרנג', בשביל זה כתבתי את המשוואה שמייצגת את המעגל הזה, זאת אומרת את השפה עצמה, בצורה סתומה, x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 1 שווה 0, כן? כתבתי בצורה סתומה את המעגל הזה. זה מה שנקרא בשיטת כופלי לגרנג' אילוץ, כן? אני קורא לתחום המעגלי שלי, זה יכול להיות גם תחום אחר, אבל אני אומר לכם זה יעיל במיוחד בתחומים מעגליים. אני מייצג אותו בצורה של משוואה סתומה, בצורה של פונקציה סתומה, אחרי שיש לי פונקציה סתומה, השיטת כופלי לגרנג' אומרת לי את הדבר הבא. הנקודות שיקיימו שבהם לפונקציה יש קיצון מוחלט על האילוץ שלי, תחת האילוץ שלי, שזה האילוץ שלי, זה המקרה שלנו, זה המעגל שהצגתי אותו בצורה סתומה. הנקודות שיכולות להיות קיצון מוחלט על המעגל, הן נקודות שהגרדיאנטים של F והגרדיאנטים של G, של האילוץ שלי, הם מקבילים, כן? הגרדיאנטים של F והגרדיאנטים של G מקבילים, אז בואו כל נכתוב מה הגרדיאנטים, אחרי זה נגיד מה זה מקבילים. גרדיאנט של F זה Fx, Fy, כבר מצאנו אותם שעשיתי את הנקודות הקריטיות, זה Fx, Fy. הגרדיאנט של G הוא פשוט, מאוד מאוד פשוט, זה Gx, Gy, Gx זה 2x, Gy זה 2y, זה הגרדיאנט של G. אני רוצה שהם יהיו מקבילים, זאת אומרת שאחד, שהגרדיאנט של F יהיה שווה ללמדה כפול הגרדיאנט של G. אני רוצה שהגרדיאנט של F יהיה שווה ללמדה כפול הגרדיאנט של G, זאת אומרת שהם יהיו מקבילים. למדה אגב נקרא הכופל לגרנג', מה שאתם קראתם לו בהרצאה, הכופל לגרנג', אז זה הלמדה. אוקיי, בוא נייצר את המשוואות, מה זה אומר שהם מקבילים? שהקורדינטה הראשונה כאן שווה ללמדה כפול 2x, והקורדינטה השנייה כאן שווה ללמדה כפול 2y. יש לי שתי משוואות מפה, ולא לשכוח בשיטת כופלי לגרנג' תמיד תמיד תמיד, שיש לי את המשוואה של האילוץ, שאצלנו זה תחום המעגלי שהצגנו אותו בצורה סתומה. אז שלושת המשוואות האלה שאמרתי, הנה הם, שוב, סימנתי לעצמי שיהיה לי קל ככה להפריד למקרים שאני בא לפתור את המערכת הזאת של שלוש משוואות בשלושה הנעלמים. עכשיו אני אגיד לכם מה הטקטיקה שלי. הכופל לגרנג' מי אכפת בכלל ממנו? אני רוצה למצוא את הנקודות X ו-Y שיכולות להיות קיצון מוחלט. מה אכפת לי מהלמדה? אז מה שבא לי כדי להיפטר מהלמדה, בגלל הצורה של המשוואות של כופלי לגרנג' זה לחלק את המשוואות. אבל אני אעשה את זה, אבל בשביל לחלק במשוואות אני צריך לדאוג שאף אחד, לבדוק את כל אחד מהמשתנים מה קורה שהם שווים 0, כדי שאני אבדוק את המקרים שהם שווים 0, את הנקודות שהם שווים 0, מה הנקודות שמקיימות את שלושת המשוואות האלה, ואז אני אוכל לטעון שהם לא שווים 0, ובמקרים האלה לחלק את המשוואות וככה להיפטר מהלמדה ולמצוא את ה-X ו-Y במקרים שהם לא שווים 0. אז אני עכשיו הולך לבדוק מה קורה בכל אחד מהמקרים שכל החלקים פה שווים 0,
מה הנקודות X ו-Y שהן קיימות את שלושת המשוואות האלה. אחרי שאני אבדוק את כל אחד מהמקרים האלה, אני אוכל ללכת למקרה שהם לא שווים 0, ואז לחלק את המשוואות. אוקיי, זו הטקטיקה. בוא נתחיל איתה, בוא נתחיל לדאוג מה קורה אם למדה שווה 0, כדי שאני לא אחלק במקרה הזה. בוא נראה אם במקרה של למדה שווה 0, יש לי פתרונות למערכת הזאת. ויהיו לי, אבל תלוי באיזה מקרים. בוא נתחיל להפריד פה למקרים. בוא נניח ש... אוקיי, עכשיו למדה שווה 0, שני הגרפים פה שווים 0. בוא נניח כמו מקודם, בוא נניח שהחלק התחלת שווה 0. שוב, אם הוא שווה 0, בעיקר בהכרח החום לא יכול להיות שווה 0, כי אם x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 1, אז הוא לא שווה 2. ולכן, כדי שאם החלק התחלת שווה 0, כדי שהמשוואה השנייה תהיה שווה 0, הרי הצד הימני פה שווה 0, אני מזכיר לכם, אני אהיה חייב שה-y יהיה שווה 0. אם ה-y שווה 0, אז ה-x שווה פלוס מינוס 1, אם ה-y שווה 0, ה-x שווה פלוס מינוס 1, ואז נקודה מהצורה הזאת היא פלוס מינוס 1, 0, וזה שתי נקודות שמקיימות את שתי המשוואות האלה. אבל אני צריך לקיים את שלושת המשוואות, אז בואו נציב אותה באילוץ, ונראה אם היא מקיימת גם את האילוץ, כדי שתקיים את שלושת המשוואות. האם היא מקיימת את האילוץ? תציבו פלוס מינוס 1 ב-x ו-0 ב-y? כמובן שכן. ולכן, פלוס מינוס 1, 0 היא חשודה כקיצון מוחלט על השפה. טוב, זה היה במקרה של למדה שווה 0 והחלק התחלת שווה 0. אוקיי, בוא נלך למקרה של למדה שווה 0 והחלק החום שווה 0. שוב, אם החלק החום שווה 0, החלק התחלת לא שווה 0, כי אם x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 2 ולא שווה 1. במקרה הזה, כדי שהמשוואה הראשונה תהיה שווה 0, אם התחלת לא שווה 0, ה-x חייב להיות שווה 0. אם ה-x שווה 0, אז ה-y שווה פלוס מינוס 1, ולכן נקודה חשודה, ולכן נקודה שבאמת תקיים את הפתרון של שתי המשוואות האלה במקרה הזה, זה 0 פסיק פלוס מינוס 1. השאלה היא אם היא גם מקיימת את האילוץ, תציבו 0 פסיק פלוס מינוס 1 פה, כמובן שכן, היא מקיימת את האילוץ, ולכן גם 0 פסיק פלוס מינוס 1 היא נקודה על השפה שהיא חשודה כקיצון מוחלט. שתי נקודות, אתה נכון? שחשודות כקיצון מוחלט. אז יש לי כרגע 4 נקודות על השפה, עוד נקודה בפנים, שהן חשודות כקיצון מוחלט. עוד לא גמרתי עם הלמדה שווה 0, כי יכול להיות שלי שלמדה שווה 0, ועוד מקרים, אלה לא שווים 0, זה שכדי ששתי המשוואות הראשונות יתקיימו, שגם x וגם y יהיו שווים 0. שאלה היא, 0, 0 כבר ראינו שהוא חשוד כקיצון מוחלט, אבל בתור נקודה קריטית בפנים, האם הוא חשוד כקיצון מוחלט כנקודה על השפה? טוב, זה לא מסתדר לוגית הדבר הזה. אם אני מציב x שווה 0 ו-y שווה 0 בשפה עצמה, במשוואה השלישית של האילוץ, אז זה לא יוצא פסוק אמת, זה לא נראה, אז היא לא חשודה כקיצון מוחלט כנקודה על השפה. כן, כנקודה קריטית בפנים. אוקיי, אז לגבי למדה שווה 0, הפרדתי לכל המקרים שיכולים לקרות, גמרתי עם זה, מצאתי 4 נקודות רלוונטיות אליו שיכולות להיות חשודות כקיצון מוחלט. בוא נלך על המקרה עוד שאני אחלק הרי את המשוואות, זה ש-y שווה 0. אם y שווה 0, אז יש לי פה 0 שווה 0, זה פסוק אמת. פה זה לא ייתן לי יותר מדי, ייתן לי איזה קשר בין x ללמדה, אבל אפשר לסדר אותם אחרי זה שהם יסתדרו. השאלה היא, מה קורה עם המשוואה של האילוץ? בוא נציב פה y שווה 0, ונקבל x בריבוע מינוס 1 שווה 0, זאת אומרת x שווה פלוס מינוס 1. טוב, פלוס מינוס 1, 0 זה נקודה סבבה כבר, אבל לא... טוב, היא נקודה נכונית. היא נקודה שמהווה קיצון מוחלט מפה, וכבר מצאנו אותה, אז סבבה, אבל כבר מצאנו, אז אמרת לי משהו חדש. אז אם y שווה 0, כן, יש לי נקודות שחשודות כקיצון מוחלט, פלוס מינוס 1, 0, אבל תכלס כבר מצאנו אותה. בנושא, באותה צורה, אם x שווה 0, כן, שוב, אם אני אחלק דווקא את המשוואה השנייה בראשונה, אז שוב, יוצא לי פה 0 שווה 0, פה זה ייתן איזשהו קשר בין y ללמדה, לא יותר מדי חשוב, פה אם אני מציב 0, זה יוצא לי ש-y חייב להיות שווה פלוס מינוס 1, האם 0 פסיק פלוס מינוס 1 הוא נקודה שחשודה כקיצון מוחלט? טוב, כבר ראינו שכן, אז סבבה, אבל זה לא נתן לי משהו חדש. אז, כן, x שווה 0, יש נקודות חשודות כקיצון מוחלט, 0 פסיק פלוס מינוס 1, אבל זה לא חדש כבר מצאנו. אוקיי. מה אם החלק התחלת שווה 0? כן, אם אני חלק את המשוואה השנייה בראשונה, ודווקא החלק הזה שווה 0, שאני אחלק בגללו ב-0. טוב, אם הוא שווה 0, אז שימו לב שאו למדה או x שווה 0. ואז אני טוען,
בכל מקרה, את המקרה של למדה שווה 0 ו-X שווה 0, כבר בדקתי לפני שנייה, כן? אז בכל מקרה זה לא ייתן לי משהו חדש, כן? רק הערה. לגבי למדה שווה 0, אם זה שווה 0 ולמדה שווה 0, הרי זה לא יכול להיות שווה 0 אם התחלת שווה 0, אז יהיה בהכרח ש-Y שווה 0, ואז ה-X שווה פלוס מינוס 1, וזה בסדר, זה פותר לי את שלושת המשוואות, כן? אז למדה שווה 0, זה יהיה פלוס מינוס 1, 0, אבל אין חדש תחת השמש. לגבי x שווה 0, שימו לב שאז ה-y מהמשוואה הזאת, אם ה-x שווה 0, ה-y שווה, אם זה המקרה שלי, אז ה-y צריך להיות שווה פלוס מינוס 1 חלקי שורש 2, אבל 0 פסיק פלוס מינוס 1 חלקי שורש 2 שאני מציב פה, זה בכל מקרה לא ייתן לי פסוק אמת במשוואה השלישית, אז זה דווקא, אם x שווה 0 והתחלת שווה 0, זה לא יכול לקרות, הלמדה שווה 0, זה לא ייתן לי משהו חדש, אז לגבי זה אין חדש תחת השמש, לגבי זה זה לא יכול לקרות, אז טוב. בכל מקרה, כבר שאני מגיע, אני מבין את המצבים, אז זה כבר ראינו, וזה תכלס לא יכול לקרות. כן, לא יכול לקרות יחד עם התחילה. טוב, עוד יכול להיות שאתם חלבים את המשוואה הראשונה בשנייה, והחלק הזה שווה 0, והוא הבעיה שלנו, שאני רוצה לבדוק אותו ספציפית, אם הוא שווה 0, כי בסוף אני, אם אני מחלק, אסור לי לחלק ב-0, אם זה שווה 0, שוב, או למדה או y שווה עם 0, למדה שווה 0, שוב, כבר אמרתי לכם, למדה שווה 0, אם החום שווה 0, התחלת לא יכול להיות שווה 0, ואז ה-x חייב להיות שווה 0, אז למדה שווה 0, אם x שווה 0, זה 0 פסיק פלוס מינוס 1, מכריח אותי לגבי ה-y, וזה דווקא יעמוד במשוואה השלישית, אז לגבי למדה שווה 0, ה-0 פסיק פלוס מינוס 1, סבבה, זה פתרון, אבל זה כבר היה לנו. בסדר? לגבי y שווה 0, זה שוב לא יכול להיות, כן? כי אם שניהם מתקיימים לי, אז כשאני מציב פה, זה יוצא לי ש-x שווה פלוס מינוס שורש 2, פלוס מינוס שורש 2 ו-0 שאני מציב פה, זה פלוס מינוס שורש 2 ב-x ו-0 ב-y, זה לא ייתן לי פסוק אמת למשוואה של השפה. אז זה לא יכול להיות, זה יכול להיות, אבל כבר מצאנו אותו, אז אין חדש תחת השמש ולא יכול להיות, בסדר. אז סך הכל, בכל המקרים שזה שווה 0, יצאו לי 4 נקודות אמיתיות שהן יכולות להיות חשודות כקיצון מוחלט, פלוס מינוס 1, 0 ו-0 פסיק פלוס מינוס 1, והייתה לי נקודה קריטית בפנים שהיא 0, 0, אוקיי, זה כל הנקודות עד עכשיו. עכשיו, מציתי את כל העניין שכל חלק פה שווה 0 במשוואות, ואני כל זה עשיתי כדי שעכשיו אני, אוקיי, טיפלתי במקרים האלה. בוא נניח שכולם פה שונים מ-0, כל החלקים פה שונים מ-0, ובוא נחלק אותם אחת בשנייה. אז הלמדה הצטמצם לי, זה משהו שאני אוהב לעשות בכופלי לגרנג', ואז בוא נמצא מה פותר לי את המשוואה, אם בכלל. אז אני מחלק את המשוואות אחת בשנייה. כן, ממש כמו שזה נשמע. אז ה-2 וה-2 מצטמצם, האקספוננט והאקספוננט מצטמצם, יש לי פה x כפול להתחלת, y כפול לחום, פה הלמדה מצטמצם, 2 מצטמצם, וכאן x חלקי y. תכפילו ב-x, סליחה, תחלקו ב-x, הוא לא שווה 0, תכפילו ב-y, הוא לא שווה 0 בכל מקרה, ותכפילו באלכסון ב-2 מינוס x בריבוע מינוס 2y בריבוע. בסדר? כאילו, צמצמו את ה-y, צמצמו את ה-x, כי הם שונים מ-0, אפשר לעשות את הצמצום בקלות, תכפילו באלכסון פה, תקבלו את השוויון הזה, צמצמו את המינוס x בריבוע מינוס 2y בריבוע אחד עם השני, תקבלו 2 שווה 1, טוב, זה אף פעם לא קורה לנו. בסדר? זה לא קורה לנו, ולכן למקרה שאף אחד מהחלקים שם לא היה שווה 0 וחילקתי את המשוואות, לא היה לי נקודות שחשודות כקיצון מוחלט. סך הכל, מבחינת הנקודות שחשודות כקיצון מוחלט, יש לי בפנים את 0, 0, על השפה יש לי את 0, פסיק, פלוס מינוס 1 ופלוס מינוס 1, 0, זמן לקבל החלטה, ואת ההחלטה מקבלים מהמקסימום, מהמינימום, על ידי הצבה של הנקודות החשודות, בפונקציה. מי שיצא הכי גבוה הוא המקסימום, מי שיצא הכי נמוך הוא המינימום, ב-0, 0 זה יוצא לי 0, ב-0, פסיק, פלוס מינוס 1, כי בכל זאת צריך להציב אותם בנפרד, אבל זה פשוט יוצא 2 פה, ואי במינוס 1 פה, אז זה 2 כפול אי במינוס 1, או 2 חלקי אי, ופלוס מינוס 1, 0, שוב, צריך להציב בנפרד, אבל זה יוצא אותו דבר, זה 1 כפול e במינוס 1, שזה e במינוס 1, שזה 1 חלקי e, ולכן המינימום שני אלה חיוביים זה 0, המקסימום, בין שני אלה זה 2 חלקי e, וזה, רבותיי, מסיים לנו את התרגיל, אז שיהיה לכם הרבה, הרבה בהצלחה.
יאללה, חתכתי.